מוזיקה ממלחינים צרפתיים. עכשיו אני מוסרת את המיקרופון לליבי שראל, שמנחה היום את הקונצרט. אז כשאנחנו נזכרים על מוזיקה ורוצים להיזכר, איזה מלחינים בכלל אנחנו מכירים? אז קודם כל, מה עולה לנו לראש? מוצרט, בייטהובן, היידן, באך. אבל רגע, זה כולם מלחינים שהם מדברים גרמנית. אבל הקונצרט של היום, אנחנו הרכבנו ממוזיקה של מלחינים שמדברים צרפתית. אז מה כל כך מיוחד יש במוזיקה צרפתית שאפילו הצלחנו להרכיב קונצרט שלם מהמוזיקה של מלחינים צרפתיים? אני חושבת כך. אם נתחיל להשוות, מוזיקה גרמנית, אוסטרית, מצוינת, מעולה, אבל היא יותר פונה לשכל, ומוזיקה צרפתית היא יותר פונה לרגש. ורגש זה קודם כל זה אהבה. אז יצירות של הקונצרט הזה זה יצירות מלאות רגש ואהבה, ואני בטוחה שאתם תתרשמו ותאהבו את זה. אז מלחין ראשון שאנחנו פונים אליו, הוא היה נראה בערך ככה. מה אתם חושבים, זה מלחין מודרני או עתיק? תגידו, תגידו, אני לא שומעת. מלחין עתיק בהחלט, רואים נעלי עקב, פאה על הראש, וגם בגדים כזה מיוחדים. המלחין הזה הוא חי לפני 400 שנה, מאוד מאוד הרבה. זה היה מלחין שאפילו חי יותר מוקדם מיוהאן סבסטיאן באך, וקוראים לו ז'אן בטיסט לולי. הוא היה קודם כל סתם משרת. נכון שאצל גברת מאוד מכובדת, נסיכה כזאת, אבל הוא ניגן מצוין כינור. והזמינו אותו לתזמורת של מלך הצרפת. ומלך הצרפת, הפעם זה היה לואי 14, שזה מלך השמש, מלך שהיה בשלטון 70 שנה, והחצר שלו הייתה מאוד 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 הייתה מפוארת. והיה לו תזמורת ותיאטרון, אופרות, בלטים, ועם הזמן ז'אן בטיסט לולי הפך להיות מלחין חצר של לואי 14. ועכשיו אנחנו נקשיב ליצירה שלו שקוראים לה אריה. אריה זה בעצם קטע שירתי, אבל עכשיו אתם תשמעו שפסנתר הוא גם כן יודע לשיר, לזמר. מנגינה ממש מרגשת, עדינה כזאת. מנגנת רחל בן עמי, אריה, ז'אן בטיסט לולי. Thank you.
וכנר מצוין. והוא הקים תזמורת שקראו לו 16 כינורות של המלך. ועכשיו אנחנו בדיוק נשמע יצירה לכינור, קוראים לה גבות. וגבות זה ריקוד אופנתי של תקופה של המלחין, ריקוד עתיק. הגבות הזה זה יצירה מאוד מפורסמת, ויש לה ממש חן, ויש לה רגש, ויש לה שירתיות, וזו יצירה מאוד מאוד נחמדה ומאוד מאוד יפה. מנגן גבריאל זבצקי. שקוראים קורנט. קורנט זה גם כן ריקוד צרפתי, וגם רקדו אותו באיטליה, ופירושו של מילה קורנט, או קורנטה גם אומרים, זורמת. מנגנת אליסה בראון. Thank you.
שני דברים. אז יש לי כאן שעון הזמן. אז אנחנו עכשיו נמצאים ב-121. ויחד עם ז'אן בטיסט לומי אנחנו היינו כאן מאוד מאוד מזמן, לפני 400 שנה, ב-117. ועכשיו, עם המוזיקה זה לעשות מאוד מאוד קל, אנחנו מדלגים ל-119, ואנחנו באים לתקופה רומנטית. קודם היינו בתקופת ברוק, עם מוזיקה כזאת אצילה, מלאת קישוטים, ועכשיו אנחנו בתקופה רומנטית, ומוזיקה רומנטית היא מאוד מאוד מלאה רגש. ואנחנו עכשיו נקשיב ליצירה של מלחין גובר, ואני רוצה עוד משהו להוסיף. עיר בירה של צרפת זה פריז, וזה לא רק עיר מאוד מאוד יפה, זה גם עיר שהיא הייתה במאה ה-19 מרכז האומנות האירופאי. כל ציירים, סופרים, מוזיקאים מכל אירופה באו לכאן. וכאן התחילו להיות קונצרטים פומביים, קונצרטים לקהל רחב. בזמן ז'אן בטיסט לולי זה היו קונצרטים רק לבני אצולה. ובזמן של מלחין גובר שעכשיו אנחנו נשמע, זה כבר קונצרטים פומביים רחבים, והמלחין עצמו הוא היה פרופסור של אקדמיה למוזיקה בפריז, פרופסור לחליל צד. אנחנו נקשיב עכשיו ליצירה ששמה סיציליאנה, שזה עוד ריקוד אחד, ריקוד מאוד עדין, מאוד רך, מאוד נעים, ומנגנת שרה סיס. Thank you.
יצירה לפסנתר מאת מלחין שקוראים לו מריוס קונסטן. זה מלחין ומנצח צרפתי, וליצירה קוראים בובה. יצירה מאוד מלאת אהבה, מרגשת, ואפילו אולי קצת עצובה, כי בשביל ילדה בובה זה מאוד חשוב. אולי היא קצת חולה, אולי יש לה איזשהם בעיות. בשביל ילדה הבת זה כמו, הבובה זה כמו בת. מנגנת ניקה בבי. קלוד דיביסי. בשנה בכל העולם מנגנים מוזיקה שלו, כי בדיוק במרס ב-2018, בדיוק 100 שנה מאז שהוא נפטר. אז מלחין הזה, אנחנו היום שומעים כמה יצירות מהמלחין הזה. ב-119 בצרפת גילו מוזיקה ג'אז. מוזיקאים מאמריקה הגיעו לצרפת, קבוצות התחילו לנגן, וזו מוזיקה מאוד מאוד מיוחדת, מאוד אוריגינלית. ומוזיקה ג'אז היא מתבססת על תרבות מוזיקלית של אפרו-אמריקאים. בגלל זה בא קטע שעכשיו אנחנו נשמע, הקושי הקטן של דיביסי, אנחנו שומעים מקצבים של ג'אז. ומה בדיוק עושה הקושי הקטן הזה? תנסו לנחש. או שהוא רוקד, או שהוא מדלק, או שהוא סתם משתולל. אבל יחד עם זה, אחרי מוזיקה הראשונה קבצנית כזאת ומדלגת, יש גם קטע חלמני ומרגש. ככה זה בן אדם, הוא מאוד שונה בזמנים שונים. אז מנגנת מיכל בוכריס. Thank you.
אנחנו נשמע כמה יצירות מדיבוסי אחר. מלחין דיבוסי הוא מלחין ש... שהולך עם סגנון שקוראים לו אימפרסיוניזם. זה סגנון מיוחד שנוצר בציור. וצייר אימפרסיוניסט, הוא רוצה לתאר במוזיקה חוויות רגע, משהו חולב, התרגשויות רגעית, התרגשות רגעית. וגם המלחין כזה, גם כן, מלחינים הלכו גם לתאר חוויות מאוד מאוד חולפות. אנחנו נשמע עכשיו יצירה שקוראים לה ארבסק. ארבסק זה בעצם שם שמתאים גם לציור וגם לפוזה בריקוד, וגם כן ארבסק זה בעצם סקיזה, זה לא משהו כזה ציור עם קווים כזה ברורים. ואנחנו יותר שומעים במוזיקה כתמי צליל, כזה ממש ממש הרמוניות מאוד מעניינות ומאוד מאוד מיוחדות. סגנון של אימפרסיוניזם במוזיקה היה מאוד חדשני, ואתם עכשיו תשמעו את זה, מנגנת מעיין בן שטרית, ארבסק. Thank you.
שתי יצירות הבאות קשורים ללילה. הראשון קוראים נוקטיון, זה מילה שבאמת בפירושה לילי. לילה בכלל זה זמן מאוד אהוב על ידי מלחינים רומנטיקאים. לילה זה זמן מסתורי, אפשר לפנטז, אפשר לחלום, ואם אנחנו לא ישנים בלילה, אז יכולים לראות איך טבע משתנה, איך משתנה אור, איך מתחיל שחר. ועכשיו אנחנו נשמע נוקטיורן של דיביסי, ושם יש כל מיני מצבי רוח. מהפסאז'ים כמו משהו, כמו איזשהו מים כזה לא רגועים בהתחלה, ואחר כך יותר, יותר עם רגש, יותר עם שוקה, ואז יותר רגוע, כמו כאילו שחר. אתם יכולים לפנטז מה שבא לכם עם נוקטיורן שמנגנת מרגלית רוזנשטאק. Thank you.
עשר דקות לאור ירח, שזה קטע מאוד מפורסם של דיביסי. אלינה, בבקשה. על מלחין הבא שאנחנו נקשיב, זה קמיל סן-סאנס. ועכשיו אנחנו נקשיב ליצירה מפורסמת ביותר, אני חושבת גם במוזיקה צרפתית וגם אצל קמיל סן-סאנס עצמו, הברבור.
היצירה הזאת באה מסוויט הקרנבל חיות, ומוזיקה הזאת, זוכרים שבהתחלת הקונצרט אמרתי על רגש ואהבה, אז מוזיקה הזאת היא ממש יכולה להיות כסמל של רגש ואהבה, ואתם יכולים לשמוע במוזיקה הזאת גם גלים וגם המנגינה מאוד יפה, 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 יפיפייה. הוא היה כמו מוצרט קטן, הוא בגיל 5 הוא כבר הופיע פומבי, ובגיל 6 הוא כבר התחיל להלחין, והוא חי לעומת מלחינים אחרים, חיים מאוד מאוד ארוכים. כי לפעמים תלמידים שלי אומרים, מה זה כל המלחינים, למה החיים שלהם כל כך קצרים? אז קמיל סן-סנס הוא חי 86 שנים. וכתב המון המון מוזיקה. ומנגנים ולדימיר פיקובסקי וטל גוטקין, תלמיד שלו. קונסרבטוריון של פריז, ואנחנו נשמע סיציליאנה לחליל צעד ופסנתר. גבריאל פורה הוא היה בן זמנו של צ'ייקובסקי, שאתם מתארים בדיוק מה זה התקופה. והמוזיקה מאוד גם כן מפורסמת, ותשימו לב שתלמידים שלי אם כאן נמצאים, אז מוזיקה הזאת כתובה כמו רונדו. מה זה רונדו? כן? זה מילה צרפתית שאומרת מעגל, ויש מנגינה שכל הזמן חוזרת לעצמה כמו מין פזמון כזה. אז אנחנו נשמע, המנגינה הראשונה שכל הזמן חוזרת היא כזאת מאוד מרגשת וקצת עצובה, ואחר כך יש קטעים יותר עליזים אחרים. אז מנגנת נועם פלדמן, ומלווה בפסנתר אורה סנדלר. Thank you.
קלנג זה מלחינה אחרון בקונצרט שלנו, ואנחנו נשמע שתי יצירות שלו. פרנציס קלנג הוא היה מנהל של קונסרבטוריון בצרפת, בפריז, ובזמן המלחמה הוא היה משתתף בהתנגדות הצרפתית. עכשיו אנחנו נשמע אילתור שלו מוקדש לזמרת מפורסמת עידית פיאף. עידית פיאף חיה באותו זמן שפרנציס קלנג, גם כן במאה ה-20. הוא כבר מלחין של מאה ה-20, מלחין מודרני. עידית פיאף, השירים שלה מיוחדים מאוד, זה קצת תיאטרון, זה לא רק ממש שירים. הטקסט מאוד מאוד היה חשוב, אבל קודם כל רגש, רגש. וכשהזמרת הזאת נפטרה, המלחין כתב לכבודה אילתור מוקדש לעידית פיאף. והמנגינה בפסנתר שאנחנו נשמע היא בסגנון של שירים שלה. מנגן יונתן שטרן. Thank you.
השירה האחרונה שלנו מנגנת נעמה אלמלם, שהיא התלמידה שהשנה עשתה בגרות בחליל צד, ובדיוק על הסונטה של פולנק שעכשיו נשמע, אנחנו כתבנו את העבודת בגרות, וזה סונטה מיוחדת, יפה יפיפייה. אז תהנו לשמוע, ונעמה מסיימת קונצרט.